טוב, רבותיי יקרים, פרשת ואתחנן, זכות השול לעילוי נשמת יוסף מורדוך בן חתון, סבא של עדיאל מורדוך, זה שמעלה לנו את השיעורים, חיים לו גם כן הכרת הטוב, סבא שלו ברוך שם יאריך ימים, מעל גיל 90, אם עכשיו עדיין בשבעה, אז זכות השיעור יהיה לעילוי נשמת יוסף בן חתון. ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, פרשה גדולה, פרשה של גם כן 10 הדיברות, השתבח המלך. 10 הדיברות יש בפרשת ואתחנן, גם על הפתיח של ואתחנן, שמכאן לומדים את הכלי הכי חזק שיש ליהודי, איך להשתמש איתו, מתי להשתמש איתו. הכלי המנצח, הכלי מלחמה של היהודי, זה כוח התפילה, כי אין כוחנו אלא בפינו. כמו שהוא אמר להם, אין כוחם אלא בפיהם. וגם כן ההפטרה, זה נקראת הפטרת נחמו נחמו עמי. יאמר אלוהיכם. הפטרה מאוד מאוד מעניינת, שאולי ניגע בה בלי נדר רונן, שמשמור לי עליך רונן. ניגע בה בלי נדר בסוף השיעורים, ככה תזכירו לי בלי נדר. שבת נחמו, זה השבת הזאתי, זה נקראת שבת נחמו. על שם ההפטרה נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. נשאלת השאלה איזה נחמו נחמו עמי. איפה? אנחנו היינו עם ראש למטה נדב, בתשעה באב, מה חיכינו? כל אחד חיכה, הנה עכשיו אתה יודע, המלחמה והמתקפה והזה, והנה ייבנה לנו הבית ובטוחים, ואיך שקמנו עוד למנחה, קמים על הספסלים כי המשיח נולד באותם רגעים. והיה לנו תקוות שיבוא המשיח בתשעה באב הזה נדב. לא מתייאשים, אבל היה לנו תקוות. איך הרמת, תתקשר אליי מור אחי שיחיה, השם ישמור לי עליו, הרב נאור. תתקשר אליי במוצאי תשעה באב. תתקשר לאיזה עניין, אז איך שהוא התחיל את השיחה, אמרת לו, מה קורה, מה נשמע נאור? אמר לי, מה אני אגיד לך, כפרת עוונות, איזה באסה. הוא הביל אותי בהתחלה. הוא היה נשמע לא טוב, חיים. אמרת לו, מה קרה? הוא אומר, מה אני אגיד לך, גם השנה הנה עדיין לא בא המשיח. עדיין לא נמנה לנו הבית. הוא אומר, כמה הייתי בטוח, כמה ציפינו, חיכינו, הנה ייבנה לנו בית המקדש בתשעה באב הזה. ופתאום מגיע הנביא, ואומר לך, נחמו נחמו עמי. איך אפשר להתנחם? שואלים המפרשים, איך אפשר להתנחם אחרי החורבן, אחרי השיחות ששמענו מהרבנים, כל אחד בא עם רבותיו שלו, ואתה שומע על איזה צער עם ישראל נמצא, איזה חורבן אנחנו נמצאים, באיזה חורבן אנחנו נמצאים, באיזה גלות. ואומר לך הנביא חיים, נחמו נחמו עמי, תהיה בשמחה, תהיה בנחמה, הנה בא לנחם אותך. על מה להתנחם? איך אפשר בכלל להתנחם? אז אולי נראה את זה בלי נדר בסוף הפרשה. כי יש לנו 7 הפטרות. 7 הפטרות שהן של נחמות. 7 הפטרות, התחלנו אותו, משלוש בין המצרים עד, אין לנו 7 הפטרות שהן מסודרים לפי העניין של בית המקדש. הבנתי. כי צריך לומר שבכל אלה יש נגיעות של נחמה. בכל השבעה דנחמת הנגיעות. אבל פה זה ממש איכשהו פותח הנביא, נחמו נחמו עמי. כל ההפטרה זה נחמה. וזה מיד, בגלל זה חז"ל הסמיכו אותו מיד לאחרי תשעה באב. איך שמסיים תשעה באב, אז יש את נחמו נחמו עמי. אבל זה אמרתי אולי בלי אינטרנט, זה ההפטרה, ניגע בה בסוף. אבל בואו ניגע בעיקר, איך שאומרים. בבומבה. כמו שאמרנו, ראינו בכל החומש הקודם, חומש במדבר, דיברנו עליו בפרשות הקודמות, שראינו בחוש אומר הרב שלמה לוינשטיין, שליטה, שהכוח של עם ישראל זה בפה. כמו שאמרנו, וירא בלק בן ציפור, שם הוא דורש את זה, וירא בלק בן ציפור את אשר עשה ישראל לאמורי. לאמורי מלשון לאמור, מלשון אמרה, ממרה, מלשון לומר, לאמורי לדיבור.
בלק ראה מה הכוח של עם ישראל בפה. וכבר אמרנו את זה. אמרנו שהוא ראה את זה עם חטא המרגלים, שנכשלו בפיהם. על מרים הנביאה, קיבלה צרעת על שהיא דיברה לשון הרע באחיה עם הפה. משה רבנו ואהרון הכהן, הם לא נכנסו לארץ ישראל, למה יען? לא האמנתם בי להקדישן במים לעיניהם, למה? כי מה הקדוש ברוך הוא אמר לו? דבר אל הסלע, והוא לא דיבר. הוא יקע בסלע. ראינו כמה וכמה חטאים עם קורח ראינו. קורח כל מה שהוא קיבל עונש בסוף, כל מה שבלע אותו אדמה, בגלל שהוא דיבר. הוא רואה בלק את כל המצב הזה, הוא אומר, שמע, איך אני יכול לבוא על העם הזה, חיים? איך אפשר לנצח את עם ישראל? אם כלי מלחמה לא הולך, אם כטב"מים לא הולך, כלי טיס עוין לא הולך. אז עם מה ילך? אמר עם הפה, כך אמר בלק אז. עם הפה, לכן הוא הביא לנו את מי? את בלעם. בלעם שיבוא ויקלל בפה שלו. חשב שזה ילך לו, וזה לא הלך לו העניין, כי הקדוש ברוך הוא סובב לו את הכללות לברכות. מכאן אנו למדים, ועוד בהמשך עוד, מכאן אנו למדים כמה הכוח של עם ישראל זה בפה. לכן, בחרתי השבוע לדבר איתכם, אני לא זוכר אם דיברנו על זה שנה שעברה או לפני שנתיים, אבל בטוח שדיברנו על זה. אבל כתוב ששלושה דברים צריכים חיזוק. אחד מהם זה התפילה. התפילה היא צריכה חיזוק ביום יום. אין מה לעשות, ונשלם עפרים שפתנו. מיום שחרב בית המקדש רונן, אין לנו קורבנות. אם נחרב לנו הבית ואין לנו קורבנות, אז איך נצליח? איך עם ישראל יקבל את מה שהוא רוצה לקבל? על ידי התפילות. התפילות הן כנגד הקורבנות. לכן כתוב, ונשלם עפרים שפתנו. ונשלם עפרים שפתנו, התפילה היא במקום הקורבן. אם יש לנו עד עכשיו הבאנו הקדמה, אם יש לנו כזה כוח אדיר לעם ישראל, כוח של תפילה רונן, כוח של תפילה שיהודי מתפלל ויכול לבקוע רקיעים, על ידי התפילה ישראל באדם יכול לקבל את מה שהוא רוצה, אבל הרבה פעמים לא מקבלים את מה שאנחנו רוצים. הרבה פעמים באדם אומר, שמע, אני התפללתי ואני התפללתי על זה, וואלה זה לא עובד. כמה התפללתי לזיווג, לא מוצא. כמה התפללתי למציאת העבודה, לא זז. כמה התפללתי לקבל בוס טוב, כמו רונן, אבל לא קיבלתי. לקבל ראש כולל. חיים. אנחנו השתבח המלך, זכינו לראש כולל, נדב אין דברים כאלה. השם ישמור לנו עליו, יהיה רצון עד 120 שנה. חברים שלי, שהם עזבו את הכולל, אחד הלך לצפון. הוא התרברב שם כמה שבועות עד שהוא מצא איזה כוללים, אחרי שהוא ראה אותנו, אלי כהן. הוא מספר לנו, אומר לנו, איפה הראש כולל שלנו, בסריוס של רבי אברהם צמח, בחסדיאל פינץ, איפה הראש כולל שלנו, ואיפה אני רואה, איפה הראשי כוללים שם בצפון. וחבר שלי עכשיו גם כן, החתן של הרב עודד, הוא גר בירושלים, מחפש כולל בירושלים. הוא מספר לנו איך הרעיון, כאילו עם הראשי כוללים, זה לא זה. ראובן, זה לא כמו הראש כולל שלנו, אז למצוא ראש כולל טוב, צריך גם כן הרבה תפילות. ואני אומר לך שאני התפללתי ולא, והתפללתי על כולל טוב, לא הלך. התפללתי על רכב טוב, כמה אני מחפש רכב, בן אדם אומר לך. אני חופר ביד 2, כל יום, אין. מה שמזדמן לי זה מציע, אני מתקשר אליו, הוא אומר לי, תשמע, דבר איתי כבר מאוחר בלילה, דבר איתי מחר בבוקר. ככה ספר לי חבר, כמה פעמים זה קרה לו. סך הכל התקשר ב10 בלילה, יש מאוחר, דבר איתי מחר בבוקר. הוא מתקשר אליו מחר בבוקר, מה הוא אומר לו? האוטו נמכר, מה נמכר? איך נמכר? הוא אומר לו, תשמע, באדם מגיע ב11 בלילה, הגיע כבר, נתן לי כבר את כל הכסף, עוד לפני שהוא... אתה מבין? ובאדם אומר, תשמע, אני מחפש, וכמה אני מחפש רכב, ולא הולך. איך אמר לי היום? אבא של איתי יגיב, הוא מתפלל על איתי יגיב, שימצא דירה טובה שיקנה דירה. גם מלדן בעזרת השם. לקנות דירה כמה זה לא פשוט, עד שבאדם מוצא את הדירה שהוא רוצה. ואדם שמע, אני התפללתי לדירה, והתפללתי פה, התפללתי שם. שמע, לא זז, אוריאל. העניינים לא זזים, כמה התפללתי. אז היום, קצת בפתיח, בלי נדר, בדקות הראשונות,
נלמד באמת מה זה תפילה. אם הסברנו, אוריאל, הסברנו שהכוח שלנו זה בפה, והכלי מלחמה שלנו זה לא בכלי זין וכלי נשק וכלי מלחמה, אלא כלי מלחמה שלנו זה הפה, זה הכוח העוצמתי שלנו. אז כדאי לנו עוד הפעם לדבר על איך מתפללים. האור החיים הקדוש, הוא מלמד אותנו בפרשה שלנו, מלמד אותנו 4 תנאים לקבלת התפילה. זה נשמע מפחיד, אהרון, מה זה 4 תנאים? מה זה, אח שלי, עזוב אותי עכשיו, תביא לי תנאים וטיפים, זה הרצאות כאלה, אתה מכיר? יש לנו עכשיו 10 טיפים לחיים מאושרים. ותתחילו לרשום, אז המצוא אומר את כל 10 טיפים, מהאדם כבר נהיה כבר, אתה יודע, מסוחר כזה, עזוב אותי, תן לי, אני מעדיף לחיות את החיים איך שהייתי חי עד היום, וואלה, החיים שלי מאושרים, תן לי, עזוב אותי, 7 עצות לשלום בית, והוא נותן לך טיפים ושיעורי בית, אתה מכיר את זה? ואתה מסתבך, נרדם באמצע הרצאה. אז זה לא פה, אנחנו לא באנו לתת הרצאות, וזה לא, אתה יודע, זה טיפים ועניינים. פה זה עצות לחיים ודברים פשוטים. פשוטים אולי שאנחנו יודעים אותם, אבל לפעמים לא שמים לב אליהם כל כך. אומר הרב, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. תראה מהפסוק הזה מה עושה האור החיים הקדוש. אומר הרב ואתחנן, תלמד קודם כל, תראה הוא מפרק את הפסוק, מפרק אותו מילה מילה רונן. וגם אתה יודע, זה קל, הדבר תורה הזה, אתה תזכור אותו לומר אותו בשבת לאישה, לילדים רונן, זה חזק. דבר פשוט, אתה תזכור לפי תפרק את הפסוק הראשון. פסוק הראשון חיים, אתה פותח אותו בשולחן שבת, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור, עכשיו נפרק את המילים ואתה תזכור, יהיה לך מה לומר בעזרת השם על השולחן שבת. ואתחנן, מה זה ואתחנן ראובן? בלשון להתפלל, נכון? אז למה לא כתוב שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא ואתפלל אל השם? משה רבנו בא ללמד את עם ישראל, בא להסביר להם מה היה, זה חומש דברים, נכון? הוא מספר להם. הוא לא אומר ואתפלל אל השם, הוא אומר ואתחנן אל השם. מה זה ואתחנן? אומר רש"י במקום, ואתחנן אין חינון בכל מקום אלא לשון מתנת חינם. אף על פי שיש להם לצדיקים לתלות במעשיהם הטובים, אין מבקשים מאת המקום אלא מתנת חינם. מה זה נקרא ואתחנן? מלשון מתנת חינם. זה כמו מזכיר שאנחנו אומרים, וחוננו מאיתך, חוכמה בינה ודעת. מה זה וחוננו? או אנחנו אומרים, בברכת שומע תפילה, כי אל שומע תפילות ותחנונים עתה. אנחנו לפני כן מה אנחנו אומרים שם? לפניך מלכנו רקם אל תשיבנו, חוננו ועננו. מה זה חוננו? לא חננו, חוננו. זה קמץ קטן, שקוראים אותו חו. חוננו ועננו. מה זה חוננו? אומר רב חוננו, אבא אני רוצה שתענה לתפילה שלי, לא בגלל שמגיע לי. הרבה פעמים בטבע שלנו, באדם מרגיש, שמע וואלה, מגיע לי שתקבל לתפילה שלי. אמרתי לה, מה עשיתי היום? די איפה הלכתי? די איפה עזרתי? ההוא הסעתי אותו לחתונה, וזה לא רק זה, אחר כך גם אשתי רצתה איזה משהו, הלכתי קניתי לה, ואחרי זה איך שסיימתי, אני באתי כבר קצת לנוח, פתאום הילדה שלי כבר שיגעה אותי, אז גם עשיתי לה, ופתאום הרב שלי התקשר אליי לעשות לו ג'זת הקטנה לרב, מה נגיד לרב? לא נעים אז עשיתי, ואז אני מגיע להתפלל. מה, התפילה שלי לא תתקבל אוריאל? בטח שכן. אח שלי, אל תהיה בטוח שכן. כי אנחנו רואים שהצדיקים, מה זה צדיקים? כמשה רבנו. הוא לא יתפלל לקדוש ברוך הוא בידיעה, הנה אבא אתה עונה לתפילה שלי, בטוח. אלא ואתחנן, מה זה ואתחנן אומר רש"י? מתנת חינם. שים לב למילה ואתחנן, לשון מתנת חינם. אני לא תולה במעשים הטובים שיש לי, במה שזיקיתי רבים היום, במה שהבאתי ליתומים, לאלמנות הבאת להם הרבה ארגזים היום, ווואלה מגיע לי. האדם צריך להרגיש תמיד, לא מגיע לי כלום. אבא, תענה לתפילה שלי מאוצר מתנת חינם. אני מתחנן בפניך אבא. מה זה מתחנן? פה יש לנו אומר רש"י מלשון מתנת חינם. ואומר, הרבה פעמים ראובן לא מגיע לנו התפילה שתענה חלילה. לא מגיע בגלל העוונות מסוימים. נכון, יש לנו הרבה זכויות, אבל גם חלילה יש לנו את העוונות שמקטרגים. אבל בן אדם חיים שמגיע להתפלל ואומר, אבא, תן לי את זה, תן לי רכב טוב, מאוצר מתנת חינם, אז מגיעים שם המקטרגים, ואומרים לקדוש ברוך הוא, רגע, מה זה רוצה רכב, למה מגיע לו רכב?
בוא תראה מה עשה היום, בוא תראה איך הוא העליב את ההוא אתמול, בוא תראה איך זה. שייך אברהם, גרגנו אליך אברהם. אומר אז בן אדם, אומר, שמע, אני רוצה את זה, אני רוצה את זה. מגיע לי. אך שלהרבה פעמים לא מגיע לך. אז מה אתה עושה? מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? תן לי מאוצר מתנת חינם. הקטרגים אומרים לקדוש ברוך הוא, שמע, לא מגיע לו. אומר השם יתברך, אבל גם הוא אמר שלא מגיע לו. אוריאל שהתפלל, הוא בעצמו אמר לי, אבא, תן לי את זה מאוצר מתנת חינם. אז אומר הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לסרב לבקשה שלו? לתחינה של הילד. שהילד מגיע לאבא ואומר, אבא, תן לי. אני יודע שלא מגיע לי, אבא. בגלל שאני אוהב אותך, תן לי ככה, אתה יודע, מהאוצר של הפינוקים, אבא. מהאוצר לא אלה של מותני מה עשיתי ומה. יש לאבא תמיד את הכיס או הפנוי של הפינוקים. שזה הוא נותן, אתה יודע, בלי תנאים. אבא, תן לי מהכיס ההוא. ואז אבא נותן. הלוואי, למה לא? הלוואי. זה נקרא מאוצר מתנת חינם. אומר הרב, תדע לך. אומר האור החיים, זה רש"י. אומר האור החיים הקדוש ואתחנן, למה לא כתוב ואתפלל? למה כתוב ואתחנן? מקריא לכם את המילים. המתפלל צריך לבוא בתחינה, כעני הדופק על פתח, בבחינת תחנונים ידבר רש. אומר הרב, שאתה מגיע להתחנן לקדוש ברוך הוא, איך אתה תתפלל אליו? לא, שמע קולנו, השם אלוקינו, אבא, אני רוצה זה, אני רוצה זה. לא, לא, נשמה, ככה לא מדברים עם מלך. אתה מדבר עם מלך, אתה צריך קצת להוריד את הראש, בגלל זה בתפילה חיים מה אנחנו עושים? קצת מכופפים, קצת, לא, אתה יודע, מתפעלים ככה, אבא, אני רוצה זה, שמע קולנו, עמודים, לא כמה מתפללים. עם ראש למעלה. צריך עם קצת, עם גוף זקוף כמובן, אבל בקטנה קנייה. לראות קנייה עם ראש קצת למטה, עם העיניים, לא יסתכלו למעלה או לאמצע, יותר עדיף קצת למטה. בענבה, זה נקרא, המתפלל צריך לבוא בתחינה כעני הדופק על פתח, כמו שאמר בספר משלי יומי שלמה המלך, תחנונים ידבר רש. תחנונים. כן, אסור להישען על משהו, אלא אם כן הוא נשען בקטנה רק מה. אז יישען בקטנה, לא יישען על כל הזה. אם אין לו ברירה לגמרי, והוא חייב להישען, אם לא הוא צריך לשבת, אז בסדר, זה מתירים לזקנים, לחולים להישען. אבל להישען. אז תחזיק אותו בקטנה, אל תישען לגמרי. אם אתה יכול להישען לגמרי, מצוין. כן, אומר נדב מצד אחד ראינו רש"י אומר, הרי כתוב שבזוהר הקדוש גם יש עניין להתפלל בבית כנסת, המתפלל צריך, שולחן הוא פסק את זה להלכה אברהם, המתפלל צריך להתפלל בבית כנסת יש בו חלונות, למה? הרי אחד הטעמים, כדי שאם קצת יחלש לו בכוונה בתפילה, אז מה הוא יעשה? יסתכל על השמיים, ואז ייתן לו את הקנייה, אז ייתן לו, אתה יודע, יפתח לו את איך אומרים? יפתח לו את כל המחסומים, שהוא יראה את השמיים ככה, זה יעורר אותו, ויתפלל. אז היו מראים את העיניים לשמיים, שאלו את זה. שאלו גם איך בן אדם מסתכל, הרי כתוב בתפילה, נסק בהלכה, וגם כן הזוהר הקדוש הוא מחמיר בזה מאוד, שבן אדם אסור לו להסתכל בזמן שהוא מתפלל, חיים. בן אדם מתפלל תפילת 18, אסור להסתכל עם עיניים פתוחות ולטייל ולהסתכל מי נכנס, מי יצא, איזה פלורוסנט, איזה לדים חדשים קנה, ומה הגבה יחליף ואיזה תמונה הוא התקין השבוע. זה תעשה בזמן הלכה דודי. זה אל תעשה זה בזמן העמידה. בזמן העמידה צריך או להתפלל, שתי אפשרויות, או בעיניים עצומות, אם אתה יודע את התפילה בעל פה, או שאתה מחזיק סידור. אם אתה מתפלל עם סידור, שהעיניים שלך יהיו בסידור. שהעיניים שלך יהיו בסידור, ולא למה? אומר הרב, אומר הזוהר הקדוש, כי כשאנחנו מתפללים, השכינה כנגדנו. כשאתה מתפלל, נכון, אסור לעבור כנגד המתפלל. למה אסור לעבור כנגד המתפלל? כי שכינה כנגדו. אם שכינה כנגדו, איך אתה מעיז לעבור? לחתוך את השכינה 400. אומר הרב, אם השכינה כנגדנו, אז איך אתה מעיז להסתכל, מעיז פנים כאילו להסתכל על השכינה, להסתכל ככה. ואז לכן הוא כותב, הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי דבר מפחיד, הוא אומר, מי שבעיניים פתוחות מתפלל 18 והעיניים שלו פתוחות ומטייל עם העיניים,
זאת אומרת, כמו שהוא זלזל ולא יסתכל על השכינה, ויסתכל על השכינה ככה בלי זה, הוא אומר שהוא ייפטר מן העולם, לא יזכה לראות פני שכינה. פחד פחדים. זה זוהר הקדוש, זה לא אני אומר את זה. לכן מביא את זה גם בהלכה ברורה, הוא מביא את זה להחמיר בדבר הזה, להשתדל. שבן אדם לא יסתכל ככה בזה. לפעמים הסקרנות אומר, בסדר, תסתכל שנייה, אבל תחזור. כן? אנחנו בסך הכל סוף סוף בני אדם. תמיד אנחנו, אתה יודע, פתאום מסתכלים, אבל תחזור, או עם עיניים עצומות, או עם העיניים על הסידור. אומר הרב, ויתחנן אל השם. אמרנו בתחנונים ידבר רש. טוב, למי להתחנן? אל מי להתחנן? אל זלמן בעירייה? מה אתה אומר, נדב? יש לי זלמן בעירייה, חבר, יכול לעזור לי, יש לי את משה פטל או פטל, יכול לעזור לנו. וגם כן זה יוסי סוויד והוא והרב עודד, וזה נכנס, וש"ס נכנסו, והם חזקים בעירייה, וגם דוד שלי הוא חבר טוב של ליאת שוחט, הם גדלו ביחד. אח שלי יש לי קשרים עם ליאת, מה אתה נורמלי, יש לי הכל. יש לי עורך דין קריש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שייח חדן. אומר הרב ויתחנן אל השם. בא ללמד אותך. לפני שאתה מתחנן, בבקשה אני מתחנן הרופא, תעזור לנו, בבקשה דוקטור, אם אפשר, הוא מתחנן למזכירה, בבקשה אני מתחנן, תעשי לי טובה, תקדימי את הניתוח, שימי אותי ברשימת המתנה, אני מתחנן, תעשי לי טובה. אני מתחנן, תפתחי לי את ההלוואה, תאשרי לי את ההלוואה, לא, אתה חסום. תעשי לי חסד, אני מכך וכך ילדים, אני נכנסתי עכשיו, פתחתי עסק, אני מתחנן. למען השם, תעשי משהו. אל מי אתה מתחנן, נשמה, למי? לבשר ודם? לבשר ודם אתה מתחנן? אומר הרב, ויתחנן אל אדוני. בעת ההיא לאמור, תתחנן לקדוש ברוך הוא. אל תתחנן לשדכן, שימצא לך את השידוך, נשמה. תתחנן לקדוש ברוך הוא, אבא, אתה מקור השפע. אני מתחנן אליך. נכון אני צריך לעשות השתדלות רונן. נכון אני צריך ללכת לרופא ולדבר איתו וללכת לבנק ולנסות לשכנע. הכל טוב ויפה. אבל מתי אני הלכתי לבנק? מתי ניגשתי אלעד? אחרי שכבר פניתי למקור. חיים. לפני שאתה נכנס לרופא לדבר איתו, לעשות בדיקות, או לפני שאתה נכנס לא יודע לאן. לפני שאתה נכנס ואתה בא לדבר, דבר איתו קודם. אבא, אני מדבר איתך, אתה ציווית עליי, אני קצת לא מרגיש לו קצת רפואה, אז ציווית עליי ללכת לרופא. אבל אני לא מאמין ברופאים, אבא, ולא בתרופות. נכון, ההשתדלות, צריך לקחת תרופות, אבל זה לא התרופות מרפאות אותי. התרופות הן שליח שלך, ריבונו של עולם, שאתה תרפא אותי. אבל אתה מנהיג את העולם על פי הטבע. אתה אמרת לי לקחת תרופות, נראה כדורים צבעוניים שאני לא מבין איך זה עובד בכלל, ובאמת זה לא מובן איך זה עובד. הסיבה היחידה ההגיונית שזה עובד, זה כי הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד. הוא אמר לכדור הזה שירפא. אם זה לא הקדוש ברוך הוא אמר לכדור שירפא, אז איך הכדור הזה, הצבעוני הזה ירפא? זה מובן לך אבקל תרפא? כמה כאלה לקחו תרופות והתרפו? לא התרפו. וכמה כאלה לא לקחו תרופות, כי הם לא ידעו נגיד, לא לקחו תרופות, ואתה רואה אותם התרפו. הקדוש ברוך הוא אל רופא רחמן. אז אבא, אני קודם כל ויתחנן אליך אל השם. מתי אני מתחנן אליך? מתי? ודאי בכל עת. מתי שאתה רק יכול אלעד? תתפלל. ודאי. אבל תמיד כדאי לנו לתפוס אוריאל, לתפוס את העיתות של הרצון, את העיתים של שעת רצון. יש בשמיים פעמים שעת רצון אברהם, תפוס אותם. אל תיתן לשעת רצון לעבור. כי שמה יותר שערי שמיים פתוחים רונן. כמו אומרים חז"ל בהדלקת נרות של האישה, שהאישה מדליקה נרות, שערי שמיים פתוחים בשעת רצון. אז לכן נהגו אנשים להתפלל על הילדים, להתפלל על הנכדים, בזמן הדלקת נרות.
למה? למה זה שעת רצון? אומר הרב מוצפי, למה זה שעת רצון? זמן הדלקת נרות. דן, הדלקת נרות שהאישה מדליקה, תלמד אותה, תתפללי, תתחנני. יאמר לזכותה של אמי, שם ישמור לנו עליה עד 120 שנה. אני גדלתי על זה, אני ראיתי, העיניים ראו ולא זר. מה העיניים שלי ראו? העיניים שלי ראו את העיניים של האמא דומעות בהדלקת נרות, מתחננת ומתפללת. ידוע. על מי התפללה והתחנן? עד היום, על מי היא בוכה? עלינו, על הילדים. ואומר הרבה הצלחות של הילדים, אלעד, זה בזכות הדמעות של האישה, ואנחנו צריכים ללמד את האישה את הדבר הזה. האישה לא כמו אמא שלי. וואלה, כבוד הרב, אשתי, אני רואה איך היא מדליקה נרות, בלחץ, בזה מדליקה נרות, ועוד באמצע להתלבש, באמצע להתאפר, ומיד חוזרת, כמעט המצווה וזהו. ואמרה כמה מילים, אבל איפה הדמעות שסיפרתי לי על אמא ועל סבתא? אבל אף על פי כן צריך ללמד את האישה גם לדעת לבכות, אין מה לעשות. כי שערי דמעה לא ננעלו, שערי תפילה ננעלו. לא נדבר על זה עוד מעט בלי נדר, אבל שערי דמעה לא ננעלו. אבל אשתי לא בוכה, אבל לפחות תפוס את האוריאל במקומות שפה אתה תשב לה על הראש, תגיד לה את לא יוצאת, אני אמרתי את זה 1000 פעם. כמו שהולכים לקברות צדיקים, קברות צדיקים, בפרט אם זה אתה מכין את עצמך ומגיע עם הכנה והאישה רוצה לבוא. אז הלב נפתח, רונן, ואז האישה בקברות צדיקים יכולה, אתה יודע, יותר לבכות. זאת אומרת לה, אנחנו לא עוזבים את הציון, אנחנו הגברים קשה לנו לבכות, אתה יודע, מי שיכול לאדרבה, תבוא עליו ברכה, לבכות על הילדים, על הצרות. אבל מי שלא יכול לבכות, לפחות שלמד את אשתו. את יכולה לבכות. לא מתנים את הרכב, לא זזים מהקברות צדיקים, עד שאני רואה כאן את האיפור כאן קצת נמרח. עד שאני רואה שבחית, אז אפשר לצאת. אדרבה, סוף סוף, לפחות לנו הספרדים גם עדיין לא נכנס שבת. עדיין לא נכנס שבת, אז לכן זה כן תבכה והכל. היא לא יכולה לבכות, לפחות אבל שהלב יתפלל חזק. אומר אז זה שעת רצון, למה שעת רצון אומר הרב מוצפי? למה הדלקנו שעת רצון? אומר הרב, כי זה שעת עשיית מצווה. תראה איזה דבר, כמה עוצמה יש לפשט הזה, ונלביש אותו לשאר דברים. אומר הרב, מכאן נלמד האדם. למה זה שעת רצון? בגלל זה שעת עשיית מצווה. מכאן תלמד. בזמן שאתה עושה מצווה רונן, זכית לשמח יהודי שהגיע לך למאפייה, וראית אותו מסכן, ראית אותו שאין לו כסף, הבאת לו, עזרת לו עם האוטו, ראית אותו נתקע בלי מצבר, המצבר שלו התקלקל, אתה באמצע העבודה עכשיו, מה אכפת לך מה הוא? שיסתדר. השם ידאג לו, אל תדאג, השם ידאג לו. אבל אם כל אחד יגיד השם ידאג, אז מה, מי ידאג לו? ודאי השם ידאג לו, אבל השם רוצה לשלוח את הבנים. ואתה מקריב מעצמך ואתה עוזר לו. עזרת לו עם המצבר, עזרת לו עם הכבלים, קצת משהו פה, משהו שם, זכית לעשות מצווה. בזמן הזה שעשית מצווה, אז יש לך עכשיו שעת רצון. יש לך עכשיו שעת רצון גדולה בשמיים להתפלל, נשמה. אומר הרב יותר מזה, תראו, זה חיודי שיותר עוצמתי. נעמיק את זה. אומר, בזמן שבן אדם עושה מצווה, אברהם, תגיד לי, יצר הרע ראובן, יצר הרע רוצה לתת לאדם לעשות את המצווה? או שיצר הרע לצערנו, או אסור שבעשיו הוא כל פעם נסה לעכב, אוריאל? רק לעכב. כמה מניעות? באדם עושה מצווה כמה מניעות? פתאום פה לא הולך דן, פתאום פה נתקע. מה ביקשתי? ללכת לבקר את אמא, לעזור לאמא בנתניה. ופתאום פה פקק, ופתאום פה עד שרציתי, פתאום זה נפל עליי מפה, תשאר באור יהודה. אומר, אבל אם תזכור, תחשוב על זה, אם כן בסוף זכית לעלות לנתניה, זה נקרא לעלות או לרדת, איך זה נקרא? על המישור. זכית לגלוש עד, כן? הגעת עד אמא. עזרת לי אמא, הנה כיבוד הורים זכיתי. זכית, הווה אומר נדב, שים לב לחידוש, הווה אומר שהיצר הרע עכשיו הוא לא פה איתך, אתה שברת אותו, הסרת אותו ממך, אז אומר הרב עכשיו אין לך מקטרגים עליך, זה לכן זה שעת רצון. אז בזמן הזה תתפלל, כי אם זכית לעשות מצווה, אז הווה אומר שהיצר הרע עכשיו הוא לא איתך, אז אין מי שיקטרג עליך רונן.
בזמן עשיית המצווה, תבקש. אשא את התאו לחתונה. אמרת לו, לא, כן, אני בדרך. אומר לך, הוא הטרמפיסט, אתה נוסע לשם בכל מקרה? אומר לו, כן, אני במילא, זה הדרך שלי. איזה זה הדרך שלך? עשית עיכוב דרך עוד 20 דקות. אבל נגיד, אתה לא מהר לאשתך, אתה קצת עייף. אבל אתה נותן לו הרגשה טובה, לא, זה הדרך שלי. אומר לך, לא נעים לי גם על הדלק, על הזה, לא נעים לי, אתה עושה גם עיכוב, אתה אומר לך שלי, אני סוחב אותך על הגב, הכל בסדר, זה האוטו נוסע, הכל בסדר שלי, זה שלי האוטו. נותן לו הרגשה טובה, אתה זיכית אותי, השם מברך אותך, הורדת אותו, זכית עכשיו לשמח את הקדוש ברוך הוא אלעד, אתה עכשיו בזמן עשיית המצווה, תבקש עכשיו בקשות, ואתחנן אל אדוני בעת ההיא, הנה בעת הזאת, תתפלל עכשיו, יש לך עת רצינית לשערי רצון. עוד את הרצון אומר הרב, כולנו מכירים, שבן אדם מעליבים אותו, פוגעים בו, והוא לא מחזיר, נכון? הוא לא משיב, אז עכשיו שערי רצון פתוחים. תפילה שלו כמו אחד מגדולי הדור. בזמן שמעליבים בן אדם, מבזים אותו והוא שותק, אז אומר הקדוש ברוך הוא, כל מה שהוא רוצה אני שומע לו עכשיו. אין תפילתו שווה ריקם. לא היה סיפור לא אחד ולא שתיים. היה פעם דבר כזה שאחד הגיע לרב קניבסקי וכל פעם מגיע אליו. למה הם מגיע אליו? כי אשתו הייתה שאלה אותו בשביל שיהיה להם ילדים כבר שנים ואין להם ילדים מסכנים. והוא היה צמוד לרב קניבסקי חזק. וכל פעם, אתה יודע, הרב היה מביא אותו, כן, בעזרת השם, יהיה לך בן, בעזרת השם. עד שאשתו כבר התעצבנה, כבר אחרי שנים. אומר לו, אתה לא חוזר הביתה, עד שהרב מבטיח לך, כן, סוג של נשבע לך, שיהיה לך ילד. הוא לא ידע מה לעשות עכשיו, מה נגיד לרב? קיצור הגיע לרב, ואז הרב אמר לו עוד הפעם, בעזרת השם, בעזרת השם. אמר לו, אז הרב, אבל ככה אשתי אמרה. אז הרב באמת חשב, אמר לו, תשמע, יש גזרה בשמיים, אבל יש דרך לבטל את הגזרה. אומר לו רב חיים קניבסקי זצ"ל. אמר לו, לפעמים גם התפילות שלנו אין לנו כוח לבטל גזרות קשות. אומר, אבל תחפש מישהו שמעליבים אותו, מישהו שפוגעים בו, ותרוץ אליו מיד, ותבקש ממנו ברכה. הוא יצא עמום מרב חיים, סיפור אמיתי. יצא עמום, היה איזה 15 שנה בלי ילדים בערך. חזר לאשתו, סיפר לה את הסיפור, עברו כמה ימים, שבוע, שבועיים, פתאום הוא מגיע לאיזה חתונה בבני ברק, מגיע לאיזה חתונה, וככה בהתחלה של האולם, אתה יודע, אנשים מתיישבים בשולחנות, אז הוא קולט איזה אחד, התיישב בשולחן, ואז פתאום הוא קולט איזה קצת מהומה שם, הוא מגיע, מתקרב, הוא קולט איזה בא איזה אחד מבוגר קצת, ואומר לה, תקום, מה ישבת לי פה? אז הוא מחילה, אל תענה לי בכלל, מה אתה עונה לי? חצוף. אתה רואה פה צלחת שלי, מה אתה יושב לי פה במקום? זה לא מאמין, אלעד. הוא ביזה אותו, והוא לא נראה לפלפון, דן. נראה כזה כמוך, אתה יודע. אז היו בטוחים שהוא הולך עוד שנייה, אתה יודע, להתהפך עליו חזרה. אז הוא הלך הצידה אחרי שהוא קם, הוא בא להחזיר לו. אז הוא קלט את זה, מיד זינק אליו, רץ אליו. אמר לו, מתחנן, אל תחזיר לו, אל תענה לו, אני מתחנן, אל תענה לו. הוא לא מבין מאיפה זה הגיע עכשיו. הוא רוצה להחזיר לו עכשיו, אתה יודע. לתת לו, איך שאומרים, להחזיר לו על אפיים, כפול כפליים. הוא אומר, אני מתחנן. אני 15 שנה בלי ילדים, והסיכוי היחיד שלי עכשיו, אם אתה תתפלל עליי וברך אותי שיהיה לי ילד, זה ההזדמנות של החיים שלי, אני מתחנן, אל תחזיר לו, אל תענה לו. הוא לא יודע מה לעשות, הוא מסתכל על ההוא, בפנים אתה יודע שהוא רוצה להחזיר לו, מסתכל על ההוא מסכן שבוכה לו, מתחנן אליו, אל תחזיר לו. הוא עצר את עצמו, תפס לו את היד חזק, לאותו אחד שהתחנן, ואמר לו, אני מברך אותך מכל הלב, שיהיה לך בן זכר עוד השנה. וככה היה, לא עברה שנה, ונולד להם בן.
ואחר כך כבר נפתח הצינור, ברוך השם נולדו להם עוד ילדים. אומר הרב, תראה מה זה, ברכות של צדיקים נדב, ולא עזרו. אבל אותו אדם שהתגבר ולא ענה להוא שחירף אותו וביזה אותו, תראה מה זה, כן. מי שמקשיב לאשתו לא מפסיד. אומר הרב, תראה מכאן נלמד האדם, כמה אנחנו צריכים לדעת את הדברים האלה. ולצערנו הרבה פעמים זה מתפספס לנו בין הידיים. רואים לפעמים אנשים, אני ראיתי לצערי. ראיתי במאפייה שלך רונן. מישהו שנתן ביזה, נתן מילים לא במקום, לאורך האנשים ישמור לי עליו. ואורחן צדיק, אין דברים כאלה, בין פעות עשה בין פעות עלי עין. והוא שתק. אמר לו תודה רבה לך, והוא הלך והוא שתק, ואני התבאסתי אחר כך. יצאתי מהמאפייה, אחר כך כבר נסעתי, אמרתי כפרת עוונות יא רבנן. איך לא באתי לאורחן שיברך אותי, על זה שהוא שתק להוא ביזה אותו, ואורחן כמו גבר שתק לו. העולם בחוץ מלמד אותך, אח שלי תהיה גבר ותראה לו. חנג'ר אותו, מה זה, זרק לך מילה ככה? מה זה, מה אתה הלפלף שלו? תראה לו אח שלי, מה אתה נהיית לי פה נקבה? ככה זרק לך מילה. אבל התורה מלמדת אותנו מי זה הגבר? הגבר זה שיודע לכבוש את יצרו. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. יש לי מה לענות לו אח שלי, ואני יודע בדיוק מה לענות לו. אבל מה זה ייתן לי מה אני אענה לו? זה יבנה לי את בניין בית המקדש עכשיו השלישי? זה לא יבנה לי, אז מה זה ייתן לי? הוא לא ענה לו, יאמר לזכותו, שייתן לו תמיד כוח בעזרת השם. אומר הרב, זה הנה עוד שעת רצון. עוד שעת רצון שאבי מורי לימד אותנו שנים. מאחד האדמו"רים, לא זוכר מי אומר איזה רגע, האדמו"ר של טהרת הקודש. של שמרת העיניים, שריך אברהם. רב אהרון רטה מבטיח ואומר, מי ששומר את העיניים שלו, מי שומר את העיניים שלו בדרך, הולך בדרך, ירין, שהיצר שלנו, של הגברים, בוער, ופתאום אתה קולט איזה מראה דן, וואלה איזה מראה, בונה כמה זמן לא ראיתי דבר כזה. ואתה מת להסתכל. כבר ראית, מיד סובבת את הראש, ומה עכשיו היצר אומר לנו? מה הוא רוצה? תחזיר את הראש, תן לי רק עוד שנייה. לראות איזה יופי של הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא. לא רק סקרנות, אני לא... רק סקרנות. אתה הולך ליהנות מהמראה הזה, נשמה. מי יתיר לך? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אתה אומר לקדוש ברוך הוא אבא, אני כבשתי את יצרי, ביטלתי את רצוני, ולא הסתכלתי על המראה, או אני רציתי ואני רוצה עדיין להסתכל, הנה היא פה, ואני רוצה להסתכל. אז מה מונע אותך מלהסתכל רונן? כי הוא אמר לי לא להסתכל, הוא אמר לי להסתכל רק על אשתי, ועל אמא שלי ועל סבתא שלי ועל הבנות שלי, על מי שבחק המשפחה, אבל בגדול רק על אשתי. באדם יגיד, שמע, אבל זה נמאס, מה, כמה אני יכול? 50, 60, 70 שנה רק על אשתי? אז לכן, אומר רבי מאיר בעל הנס, לכן הקדוש ברוך הוא ברא לנו מה? את טהרת המשפחה. שבועיים כן, שבועיים לא, כדי לחבבה על בעלה. ובן אדם סגולה, בן אדם שיסתכל רק על אשתו, מביא הרב שמחה כהן, הרב לשלום בית, אומר מובטח לו, מביא את זה בשם חז"ל, מובטח לו שהקדוש ברוך הוא ימשוך חן על אשתו, שהוא ידע שאשתו הכי יפה יותר מכל האנשים שבעולם. הוא אומר זה לאשתו דוגרי. והוא החבר שלו, הוא מסתכל, אומר בונה, מה הוא אומר? מה אשתו הכי יפה? מה זה? איך הוא אומר דבר? מסכן, טוב, הוא כבר התבגר, אז העיניים קצת מטושטשות לו אולי, לא יודע, הוא קצת התבגר, נשמה. אח שלי, לא התבגרתי. אבל הקדוש ברוך הוא משך לי חוט של חסד מיוחד על אשתי, שאני מסתכל עליה ויודע שהיא הכי יפה יותר מכל האנשים. למה? כי באדם שהוא לא פוזל לי מהעיניים, מסתכל רק על אשתו, הקדוש ברוך הוא נותן את המתנה הזאת. אז אומרים בן אדם שמבטל את רצונו, אומר לקדוש ברוך הוא, אני ביטלתי את רצוני אבא, אז אנא אבא, תן לי זיווג, תן לי דירה, תן לי רכב טוב, ואז הוא מתחיל להתחנן לקדוש ברוך הוא. זה בעת ההיא. יש עוד כמה עת של רצון, כמו בזמן ירידת גשמים,
שיורד גשמים עוד מעט בחורף, זה אותו עוד יומיים כבר מגיע החורף בעזרת השם, יורד החיים עפים, יורד גשם, אז גם בזמן ירידת גשמים, גשמי ברכה, זה זמן גם כן, זמן של שעת רצון, כבר מביאה גמרא בתענית. טוב, ויתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. מה זה לאמור? אומר האור החיים הקדוש לאמור, תפרט לו. כולנו יודעים את הדבר הזה, אבל הרבה פעמים קצת שוכחים. מה אני התפללתי על רכב טוב. אבל זה הבעיה, נשמה שהתפללת רק על רכב טוב. אמרת על הקדוש ברוך הוא הבא, זכה אותי ברש, אני אזכה לקנות רכב טוב. חזק וברוך. איזה רכב אתה רוצה? יש הרבה רכבים שהם טובים. מה זה טוב? למטה גם קורא טוב. הוא טוב כי הצבע שלו לא מקולף. אבל תראה איך הוא נוסע מקרטע. אבל הוא טוב, נשמה. או שהוא טוב מבחינת המנוע, מבחינת המכניקה הוא טוב, דן. אבל תראה את כל הבחוץ שלו, נשמה. תראה את כל הבחוץ, איפה הקוסמטיקה של הרכב. כן. אותו דבר דירה, אני רוצה דירה טובה. זהו. והלך לעבודה. התפללת על דירה, אשתו שואלת אותו. כן, התפללתי. מה התפללת? אמרתי, הייתי בהיכל, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני רוצה, תמצא לי דירה טובה. ביי. והלך יצא מבית הכנסת. זהו, זה מה שאתה רוצה, דירה טובה? איפה שכנים טובים, איפה בלי נזילות, איפה באזור טוב, כמה חדרים אתה רוצה? לא, מה, הרב, הקדוש ברוך הוא יודע מה אני רוצה, מה, הוא לא יודע מה אני רוצה? הוא יודע, נשמה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, הרב שלמה לוינשטיין, אמרתי לכם את זה 1000 פעם, הקדוש ברוך הוא רוצה שתדבר איתו, שאתה תדבר איתו כמו בן אל אבא, לא כמו תלמיד למורה. המורה שהוא רצה לקנות לתלמיד איזה, בגלל שהוא זכה באיזה רכב, באיזה פרס, אז המורה לקח את התלמיד, לקח אותו לפיראט האדום, אמר לו, בכבוד, תבחר איזה מכונית, אמרת, אתה זכית תבחר איזה מכונית, והתלמיד, אתה יודע, לא נעים, התלמיד עם המלמד, אתה יודע, לא נעים, לא, אמר לו, תבחר מה? הוא לא בחר את אלעד, עד שהמלמד, אתה יודע, כבר אין ברק, כבר עבור כמה דקות, התלמיד מתבייש, הוציא לו איזה רכב, ככה נראה רכב טוב, צעצוע כזה, הביא לו, תודה רבה, הלך הביתה. עברו כמה ימים, היה פסח, זכה מצאת אפיקומן, אבא שלו אמר לו, עליי, קבל מכונית צעצוע מהפיראט האדום. וואלה, איך שהגיעו לחנות, הילד כמעט בלע את הפיראט האדום, את הפיראטים האדום, בלע את הכל. אבא, אני רוצה את המכונית הזאת, ואני רוצה גם את זה, וגם, זה גם טוב לי, גם את זה. ואז אבא שלו רואה אותו, מה זה יעיל בני, אמרת לך מכונית? לא דיברנו על מכוניות. מה זה כל השורה פה? אמר לה, תשמע, תקשיב, זה מכונית, אתה רואה בצבע כחול, אומר לו, וזה האדום למה? אומר לו, כי זה שתאונה, אם יהיה תאונה. אומר לו, טוב, זה למה המשטרה? אמר לו, אבא, כי שיש תאונה, זה מגיע המשטרה, וזה למה האמבולנס? אבא, שיש זה, אז גם האמבולנס מגיע. ולפעמים גם יש אש, אז גם הוא לקח את המכבי אש, גם את המכונית של המכבי אש. הוא מתחיל, הוא מסביר לאבא שלו, אבא, ותראה איזה יופי, והוא בא, ותראה איך אני פותח את זה, את הזה של המכבי אש. הוא אומר, אבא, בבקשה, מתחנן לאבא שלו חצי שעה. אבא שלו ייתן לו, לא ייתן לו, רונן. אחרי שהוא ככה מתחנן לאבא ומבקש ומסביר, הוא מסביר גם לאבא שלו למה הוא צריך את כל המכוניות האלה. אז האמא אומרת, מה הוא צריך את כל זה? תיקח לו 2 וזהו. אז האבא כבר השתכנע. לא, תקשיב, אבל הוא צודק, הילד. ככה האבא כבר התחיל להשתכנע, הוא אומר לאמא, לא, הילד צודק, באמת, הוא צריך את זה, כי זה ככה, זה עושה, זה כבר האבא בעצמו השתכנע למה הילד צריך. ואז הוא מוציא לו את כל 5 מכוניות, קנה לו הכל. אומר הרב שלמה לוינשטיין, אם אתה תדבר לקדוש ברוך הוא כמו תלמיד, מתבייש, אני רוצה מכונית, זהו. איזה מכונית? מה, מי מו? אז אתה תקבל מתנה שהמלמד נותן, איזה מכונית אחת שהוא בחר. אבל אם אתה תדבר עם הקדוש ברוך הוא כמו אבא, כמו בן אל אבא, שהבן מפרט לאבא, מסביר לו ומפרט לו בשבילנו. אז הקדוש ברוך הוא יענה לך כמו אבא, לא כמו מלמד. הווה אומר לאמור, מה זה לאמור? תפרט לקדוש ברוך הוא, תגיד לו, אבא, אני רוצה כך וכך, ואתה תפרט לו, מה? אבל הקדוש ברוך הוא יודע, נכון שהוא יודע, אבל בשבילך. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תרגיש כמו בן שמדבר לאבא, לא מתבייש, הוא מפרט לו ומסביר לו.
אומר הרב, תדע לך, ואתחנן, מה זה ואתחנן ראובן? תראו, זה חידוש אדיר. מה זה ואתחנן? משה רבנו אומר לעם ישראל, אני התחננתי. מה זה התחננתי? לא התפללתי פעם אחת, אוריאל. התחננתי זה עוד תפילה ועוד תפילה. כמה תפילות? גימטריה שלך בהתחנן, כמה אתם יודעים? 515 תפילות. וזהו. ולא נענית משה רבנו? משה רבנו כן, לא נעניתי על ה-515. אבל אם הייתי מוסיף עוד אחת, אז הייתי נענה והייתי נכנס לארץ ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, די. אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אני יודע למה אני לא רוצה להכניס אותך. כי אם אני אכניס אותך לארץ ישראל, אז אתה תבנה אליהם את בית המקדש, ואם אתה תבנה אליהם את בית המקדש, אני לא יוכל להחריב להם אותו. ואם אני לא אחריב להם את בית המקדש, אז חלילה אני צריך לשפוך את הזעם שלי לא על העצים ועל האבנים, אלא על הבנים. לכן אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תבין אותי, אתה לא יכול להיכנס לארץ. משה רבנו מתחנן, אבא אני מתחנן, אני רוצה לפחות, תן לי רק לראות אותה וזהו. לא, תן לי להיות אפילו כמו ציפור רק להיכנס, לא. אומר המדרש, מה משה רבנו רצה, למה? מה עד כדי כך רוצה להיכנס לארץ? הוא רצה, אומר המדרש, לא לאכול מטובה ולסבול, לא להתפנק ולהתענג. לא בשביל זה. הוא רצה בשביל לקיים את המצוות התלויות בארץ, מצוות שיש לך כאן בארץ, הפרשת חלה, תרומות ומעשרות, או אורלה, הכל, כל המצוות שקשורות פה באדמה, שאין את זה בחוץ על הארץ. רונן, תראה איזה חיזוק אדיר. אומר רב משה רבנו, מילנו גדול כמותו, והוא לא זכה להיכנס לארץ. ואתה נולדת בארץ, נדב. אתה יודע כמה תעמולות בעננים על זה? כמה תעמולות בשמחה על זה? גדולי עולם, הגאון מבילנה, מרן החפץ חיים, האור חיים הקדוש, הוא בסוף נכנס אבל נפטר מיד. כמה גדולי עולם רצו לעלות לארץ ישראל ולא זכו לעלות לארץ. ואתה פה זכית לעלות לארץ, אבא שלך, סבא שלך עלה לארץ ואתה פה בארץ, נשמה. כמה אנחנו צריכים להיות בשמחה בדבר הזה, אוריאל דיברנו על זה אז ביום העצמאות, על הדבר הזה. זה קרה בסוגריים. אומר רב משה רבנו, אומר לעם ישראל, אני התפללתי והתחננתי לקדוש ברוך הוא. כמה פעמים? 515. אם הייתי מוסיף עוד אחת, השם היה שומע לי. למה בסוף לא עשיתי עוד תפילה אחת? כי הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. מכאן נלמד האדם. שפעמים שבאדם התפלל הרבה תפילות. ישראל. הרבה התפללת על זיווג, הרבה. ולפעמים באדם אומר, שמה כבר נמאס לי, כמה אני יכול להתפלל? על ילדים, די כבר שנים. על מציאת עבודה, די כבר שנים. כמה אני יכול להתפלל על זה? ובאדם לפעמים כבר מתייאש, רונן. מתייאש. כמה התפללת על חבר שלך שיזכה לילדים? ואתה רואה כבר שנים, ועוד שנה, ועוד שנה, ועוד שנה. אתה אומר, יאללה, נו. ואתה פתאום מגלה את עצמך, שאתה רואה אותו פתאום, ואז אתה נזכר, בונה, אני כבר שנתיים כבר אני לא מתפלל עליו בכלל. כי אתה כבר התייאשת, נשמה. אבל מכאן נלמד האדם, אומר הרב, לפעמים צריך מסה של תפילות, ועוד תפילה אחת, שתשבור את הכל, ואתה תקבל את התפילה, והקדוש ברוך הוא יענה לתפילה שלך הזאת. אבל לפעמים צריך, אמרנו, את המסה הזאת ועוד תפילה. אבל שימו לב, זה לא התפילה האחרונה, היא זו שהביאה לך את הישועה, לא. זה כל המסה של התפילות ועוד אחת. אומר רב, זה כמו, להבדיל, זה כמו בן אדם שבא לקנות מלח. אז בזמנם נגיד זה קורט של מלח, אתה יודע, זה המלח נגיד העבה, מלח גס. אז הוא קונה והוא רוצה במשקל קילו. אז הוא שם לו את המשקולת של קילו על הכף מאזניים, מתחיל למלות לו בשקית מלח, חופן ועוד חופן ככה, מתחיל קצת להתאזן. ואז כשזה מגיע ככה לגבולי, ככה לקסקס, מה הוא עושה המוכר? מוסיף איזה עוד 3 גרגרים של מלח, כמעט, מוסיף עוד אחד, והנה עכשיו זה בדיוק שווה בשווה. מה הכריע את האיזון של הכף?
הקורט האחד הזה, הגרגיר מלח האחד הזה. אבל שמעתי לזכור שזה לא רק הוא איזן פה את המאזניים, אלא היה צריך את כל המלח, נכון? הווה אומר, אנחנו צריכים את כל המסה של התפילות, אבל גם כן להוסיף את העוד האחד הזה, כי אתה לא יודע אלעד, מתי הקדוש ברוך הוא יענה לך בסוף. בדודה שלי, מורן, בדודה שלי 13 שנים בלי ילדים. אני יודע, זה סיפור, יש סיפורים של 20 שנה יותר, כן? אני סיפור אישי עליי. אני לא אשכח שהיינו עוד ילדים, תמיד זה ידוע, מורן בת מרים, לזרע הקודש בר קיימא, והייתי בתור ילד, אתה יודע, אוהב את הבדודה, היינו אצלהם, גדלנו אצלהם, הייתי מתפלל עליה, לילדים. אבל כבר כמה שנים ילד יכול להתפלל על ילדים לבדודה שלו, כמה שנים. וכבר אני זוכר את עצמי, כבר הפסקתי להתפלל. במשך השנים, אתה יודע, כבר שהתבגרתי, אתה כבר זה סדר, נו. מסכן אין לה ילדים. אתה כבר ליד, חלילה משלים המציאות, כאילו טוב אין לה ילדים. אחרי 13 שנים נפקדה בבן, השתבח המלך. ואחרי זה בעוד בן. תראה מה זה. מישהו יכול לחסום את הקדוש ברוך הוא, תגיד לי? מה, אבל התפללתי על זה מסה של תפילות, די, מה? כמה הקדוש ברוך הוא שאני מתפלל על הזיווג? תראה כמה תפילות התפללתי. אבל אומר משה רבינו, הקדוש ברוך הוא אמר לי, אל תוסף דבר אליי בדבר הזה. אומר הרב בידרמן, חיזוק אדיר, חידוש אדיר. עשתה הרבה סגולות, הרבה תפילות, זה מה שאני יודע. לא יודע אם זה משהו ספציפי, זה צריך לברר. אבל תמיד, אתה יודע, אבל גם אם יעשה איזה משהו בומבה, היא הייתה חייבת, יפה אמרת, יכול להיות שבסוף משהו אחד, בשנה האחרונה, שבדודה שלי כן נפקדה לבן, שבר. אבל זה לבד לא היה מביא לילד, היא הייתה צריכה את כל 13 שנים של תפילות, ולא רק של אדן. היא הייתה צריכה את התפילות גם שלי, ושל אח שלי, ושל אמא שלי, ושל הדודה שלי השנייה, ושל ההוא שהתפלל. צריכים מסה של תפילות. למה זה ככה? אנחנו לא יודעים, זה חשבונות שמיים. אבל אומר הרב, שימו לב, אומר הרב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו אל תוסף, אומר הרב אלימלך בידרמן שליטה, חידוש אדיר. ואדם מתפלל, ואז לפעמים פתאום קצת מתייאש. אומר הרב, כל עוד שלא שמעת אוריאל, שים לב, כל עוד לא שמעת בת קול משמיים, שאמרה לך אל תוסף, אז תוסיף נשמה, תוסיף, תתפלל עוד ועוד ועוד. ובבוקר השתבח המלך עלה לי חידוש, שהכנתי קצת את השיעור. מיום שנחרב בית המקדש, אומרים חז"ל שערי תפילה ננעלו, אבל שערי דמעה לא ננעלו. נכון, שערי תפילה ננעלו, שערי דמעה לא ננעלו. אז דיברנו על זה, למה צריך את בית המקדש? אומר רב, תהיה איזה כיף דן, בן אדם היה מגיע, שבית המקדש היה קיים רונן, בן אדם היה מגיע לבית המקדש, תפילה אחת עולה תחת כיסא הכבוד, בומבה. לא צריך 1000 תפילות נשמה. תפילה אחת טובה, שוברת את כל הרקיעים. זה היה בזמן בית המקדש היה קיים. אבל לצערנו מיום שנחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו. אומרת הגמרא, נכון שערי תפילה ננעלו, אבל שערי דמעה לא ננעלו. ואני הקטן שואל, אם שערי תפילה ננעלו, אז מה זה כל השיעור שם הבאנו? אלעד, למה להתפלל אח שלי? אתה אומר לי שערי תפילה ננעלו, ירין, הבנת את השאלה? אם שערי תפילה ננעלו זה נעול, אז מה זה כל התפילות? למה להתפלל, נשמה? אז לבכות, בסדר, אז לבכות תגיד לי. לבכות זה שערי דמעה לא ננעלו, אז לבכות. אז אל תגיד לי להתפלל הרבה להתפלל. תגיד לי לבכות. ואנחנו אומרים, השתבח המלך ותעלה היוצר. כתוב שערי תפילה לא ננעלו. סליחה, שערי תפילה ננעלו. אבל איזה שערי אמרנו? תפילה. תפילה. מה זה תפילה? לשון של יחיד. אבל שערי תפילות זה לא ננעלו. ככה אני חידשתי על הבוקר, ברוך השם, מקווה שיש ספרים שמחזקים את מה שאני אומר, אבל הנה אנחנו רואים פה מהכתובים שיש פה חיזוקים. מהכתובים מפה, מהאור החיים, מחז"ל,
שאומר לך צריך להתפלל לפעמים מסה של תפילות, שהתפילה שלך תתקבל. למה? אבל תפילה אחת מספיק. תפילה אחת זה היה בזמן בית המקדש, ששערי תפילה אז היה בוקעת רקיעים. אבל מיום שנחרב בית המקדש, שערי תפילה ננעלו. אבל תזכור שדווקא תפילה, שערי תפילה ננעלו. אבל שערי תפילות ברבים, זה לא ננעלו. כי תתפלל עוד ועוד ועוד. בסוף הקדוש ברוך הוא יענה לך, זה מובטח לך שהתפילה תתקבל בסוף. כי תפילה לא שווה ריקם, אין תפילה שווה ריקם. באדם לא יגיד, שמע, התפללנו, כמה התפללנו, הנה בסוף סתם. אין סתם נשמה, אין סתם. התפללת הרבה על הדבר, אז יכול להיות שהדבר הזה לא טוב לך. יכול להיות שהתפללת על האוטו זה וזה, אבל האוטו הזה לא טוב לך, נשמה. הקדוש ברוך הוא ברוב הרחמה והחסדה, מה עושה אוריאל? הוא לא זורק את התפילות שלך לפח, רונן. אפילו שהתפללת לפתוח את העסק שם. מה אתה בא, אני רוצה שם בגני תקווה, לפתוח את שם, אני רוצה שם, התפללת, טק, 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 ואני רוצה לפתוח לנו שווארמה, טק. אבל מי אמר זה טוב לך? ונגיד, הקדוש ברוך הוא יודע, זה לא טוב לך. אז מה התפילות הלכו לפח? תשובה היא לא. הקדוש ברוך הוא עושה להם הסבה מקצוע. הסבה תפילה מסב לך אותם לדבר אחר שאתה צריך אותו. לכן תלמד, שווה לך להתחנן. שווה לך להתפלל מעומקא דליבא בנשמה. כי אין תפילה שווה ריקם. נכון שערי תפילה ננעלו, אבל שערי תפילות לא ננעלו. התפללת על זה ועל זה ועל זה, הקדוש ברוך הוא יעשה, ייקח את התפילה הזאת ואת זאתי ואת זאתי ואת זאתי ואת זאתי, ויקח אותם בסוף למה שאתה באמת צריך, ירין, ושם אתה פתאום תקבל את הישועה. איך עוד דווקא על זה אני לא התפללתי הרבה, איך אני? כי הקדוש ברוך הוא לקח את כל התפילות שהתפללת על הדבר ההוא לא טוב, לקח אותם לשם, ושם אתה פתאום קולט את הישועה, או פתאום אתה ראית איך הקדוש ברוך הוא הציל אותך ברגע האחרון, רונן, בוא נעשה מזל שליח, השם הציל אותי. התפללת על זה? וואלה, לא התפללתי, אני לא ידעתי בכלל על זה, אוריאל. על המכונה הזאת וזאת, בשנייה האחרונה לא קניתי את זאת, בסוף השם זימן לי את זה, איזה נס. בוא נעש, אני כמעט סגרתי איתו כבר על הדיל הזה. בשנייה האחרונה פתאום הוא אמר לי, תשמע, אני לא יודע, איזה בסה, איך הפסדתי את האוטו הזה, יא רבנן. תראה איזה טיפש הייתי, איזה טיפש אני, איך לא הלכתי על זה, איך פספסתי את זה. אתה לא פספסת, אם התפללת על זה נשמה, אתה לא פספסת את זה. אתה פתאום קולט שהקדוש ברוך הוא הציל אותך שמה, ובום קיבלת. איך? לא התפללת על זה. לא התפללת על זה, התפללת על דברים אחרים, והקדוש ברוך הוא לקח לך את כל אלה, על זה נשמה. וזאת היא הנחמה שלנו. שבת נחמו, בדקות האחרונות נסיים, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. איפה הנחמה שלנו נדב? קודם כל ונשלמה עפרים שפתנו. ודאי שאין לנו נחמה יותר גדולה מזאת. נכון, הקדוש ברוך הוא לקח לנו את בית המקדש, אבל לזכור שנשלמה עפרים שפתנו, השם אוהב את השפתיים שלנו. השם אוהב שנתפלל אליו. והשם רוצה את התפילות שלנו. והוא עונה לתפילות שלנו. זאת היא הנחמה. נכון נחרב לנו בית המקדש. אבל זה לא הסתיים העולם, אוריאל. אצל הגויים, אצל שונאי ישראל, יימח שמם וזכרם, שונאי ישראל, אצלם אם קרה משהו וזה הלך, אז הם מתייאשים ונגמר. אבל אנחנו בוכים על חורבן הבית כבר כמעט ב2000 שנה, על מה אתה בוכה? נשמה, זה כבר היה, אתה עד מלא שנה, שנתיים, די. מה אתה ממשיך לבכות? איזה עם אתה? הגויים מסתכלים עלינו, בונה, אנחנו עם משוגע, יושבים על הרצפה בתשעה באב, בוכים, על מה אתה בוכה? על עצים ואבנים שהיו אז? על מה אתה בוכה? ודי כבר, חלס כבר להצטער על זה. זה כבר נשכח, זה היה פעם. אתה אומר לו, אצלכם עבדה התקווה, אצלכם אם קרה משהו, אם מת משהו, אם נגמר משהו, אז הגוי הולך וביי. אבל אנחנו עם ישראל, עם הנצח. עם שלא מאבד שום תקווה. עם שלא מתייאש. זה עם, תראה כמה אנחנו עם חזק, לא מתייאשים.
נכון, קרה לנו שבר, נכון, קרה לנו חורבן, אבל זה לא קרה לנו חורבן ונגמר ואנחנו מתים וביי. לא! אנחנו יודעים להתרומם, מתנערים מעפר קומי. אנחנו יודעים להתרומם מהעפר, זה הכוח של עם ישראל. נחמו, נחמו עמי, יאמר אלוהיכם, אנחנו יודעים להתנחם. אנחנו יודעים למה להתנחם, יש לנו את התורה הקדושה, יש לנו את הכוח, את העוצמה של התורה. מי ייקח לנו את התורה? היהודים בשואה איבדו הכל, אלעד. איבדו הכל. אבל ראית הרבה אנשים שעוד היה להם תקווה, היה להם שמחה. והנאצי מסתכל עליהם והוא לא מבין איך הוא עדיין הבן אדם הזה רגוע ושמח. איך? אמר לו, נכון, לקחת את אבא שלי, לקחת את אמא שלי, לקחת את הכל. אבל את האמונה שלי בבורא שלי לא לקחת, אתה לא יכול לקחת לי לעולם. את התורה שלי אתה לא יכול לקחת לי, את התפילה שלי אתה לא יכול לקחת לי. נכון, נחרב לנו בית המקדש, אבל אומר הנביא, נחמו, נחמו עמי. תתנחמו, יש לכם עדיין את הקדוש ברוך הוא, עדיין יש לנו את העוצמה של התפילה. ומה הנחמה הגדולה, אומר הרב שמשון פינקוס זצ"ל. אומר, אתה יודע על מה הנחמה הגדולה? שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אהבתי אתכם, אמר השם. בגלל שהוא אהב אותנו ואוהב אותנו, בגלל זה הוא לא רצה להכניס את משה רבנו לארץ. כי אם הוא היה מכניס אותו, אז אמרנו, לא היה מחריב את בית המקדש, כי משה רבנו היה בונו אותו. הוא היה צריך חלילה להחריב את הבנים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בגלל שהוא אוהב אותנו. אז משה רבנו הקריב, ולא עלה לארץ. הוא לא עלה לארץ, בשביל שאנחנו נמשיך לחיות, כי הקדוש ברוך הוא יראה שאנחנו עשינו חטאים, ובמקום לחלות אותנו, מה עשה? קילה את חמתו בעצים ובאבנים, זה בית המקדש. אומר הרב משל למה הדבר דומה, בזה סיימנו. אומר לאיזה אחד, פעם סיפרנו זה, לאיזה אחד שצייר ציור, אבל הוא חלם לצייר את הציור הכי יפה שלו. צייר, וכבר הוא 20 שנה במקצוע, אבל הוא אף פעם אמר, אני לוקח איזה שנה, שנתיים הפסקה, הולך לאיזה הר ככה טוב, עם ככה אוויר, ככה רענן, ועם יישוב הדעת, ואני מצייר את הציור שנה שלמה. הוא התאמן על הציור, ובשנה השנייה הוא צייר ציור למופת. משהו מפחיד, משהו עד כדי כך שמישהו מסתכל על הציור, הוא נכנס לתוך הציור, הוא מתאפנט. והוא עשה טקס הופעת בכורה לציור שלו, הביא את כל העיר, את אשתו, את הילדים, וכולם באו, והיו עמומים, איזה ציור, אנחנו לא מאמינים. הוא שם את זה ככה, אתה יודע, על ההר גבוה, וזה היה איזה 20 מטר עצוק, כי זה היה, אני בשיא ההר, וכולם הסתכלו על הציור והמומים, ופתאום הוא קולט את אשתו, הוא מסתכל על הציור, ומסתכל ועולה את החומתו, איזה יופי, איזה יופי, אבל זה הלכה מאחורי הציור, הצורה בתלת מימד היה גם מהכיוון השני, איזה יופי, והיא נכנסת לתוך הציור, היא שוכחת מהמציאות, היא הולכת אחורה, ועוד 5 מטרים, והיא נופלת לתהום של 2 קילומטרים. ובעלה צועק לה, תעצרי, והיא לא עוצרת, רונן. היא בתוך הציור, היא בוהה בתוך הציור. היא פוסעת עוד אחורה, וכולם צועקים לה, תעצרי, לאה, תעצרי, והיא לא עוצרת. היא אומרת, איזה יופי הציור. היא הולכת עוד פסיעה אחורה, ועוד פסיעה אחורה, ונשאר עוד 1.5 מטר, וחלילה היא כבר שם למטה. עד שקולטים את בעלה, רץ, עשה ריצה של 20 מטר, הוציא סכין יפני, וטלק, קרא את כל הציור. וכולם מהצד צועקים לו, מה עשית? ואשתו צועקת לו, מה עשית, בעלי, מה? קראת את הציור. הוא אמר להם, אני קראתי את הציור, אבל אני השארתי את אשתי בחיים. אמר לה, אל תסתכלי אחורה, אל תסתכלי, תעצרי, ותקדמי אליי בלי להסתכל אחורה. היא הייתה כבר 0.5 מטר, עוד פסיעה אחת, 2 פסיעות, והיא כבר לא איתנו. אמרו לבעלה, מה עשית? אתה קראת את הציור, אמר לה, מה אכפת לי הציור? מה שווה לי הציור אם אני חלילה לאבד את אשתי? אשתי זה כל החיים שלי. נכון, אני השחטתי את הציור,
אבל אשתי עדיין בחיים איתי. אמרו לו מלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, מה עשית? אתה שורף להם, מה עשית? שרפת את הבית, שרפת עצים ואבנים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, נכון, אני שפכתי את האש שלי, את האחרון שלי, על העצים והאבנים, אבל הבנים שלי הם בחיים. למה? כי עם ישראל כבר הסתכל על בית המקדש בגדר ציור יפה. הם הלכו וכבר עשו חטאים על העיני ועל הרסי, ומה זאת אומרת? יש לנו בית המקדש, והיו, אתה יודע, מאופנתי לבית המקדש בתור כמו איזה ציור. לא כמו קרבת אלוהים לי טוב. הם כבר היו מאופנתים, הם כבר שכחו מהמציאות, שכחו מהקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה כדי להציל את הבנים? אני אקרא להם את הציור, אני אחריט להם את בית המקדש, ואז מה? על נהרות בבל, שם ישבנו, גם בכינו, שם ישבנו, גם בכינו. שם אז נזכרנו, פתאום אז התעוררנו, והתחלנו לבכות, כי אז התעוררנו מתוך החלום שהיינו והגענו למציאות. שבת של נחמו נחמו עמי אוריאל. צריכים להיות בשמחה נדב. איך? אבל אין לנו בית המקדש. אבל יש אותנו בחיים, עם ישראל חי וקיים. עם ישראל חי לנצח, ועם ישראל משמח את הקדוש ברוך הוא כל שנה ושנה. תבח המלך, מתרבה תורה, מתרבה תפילה, עם ישראל מתרבה. ואין לנו כוח אלא בפה שלנו. תמיד אנחנו נמשיך להתפלל, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא על ביאת המשיח, ונקבל בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ